say, oh my God, I see the way you shine. Take your hands, but they're and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. אותו, גלישה יפה מאוד של ההגנה, עמית מאיר שוכחת את הכדור הכדור בשביל להפקיע, לא? את הכדור, לסניו סניו מול השואר והסירה כבר השקיעו ולמיטה מאיר בכדור האור שים לב כמה השפעה של הרוח מסירה אלה פורג'מן בצד השני ולחסן הנה שוב מגיע כדור לפרפק אוריאגון גם לא משנה כל זה כדור וואו, זה גרל סניו כמעט מצליח לגעת הנה, בסוף רוצים לגעת טוב שלו, אבל לא מספיק טובה. גלימי, קצת, לוקה בחסר. הוא מזמות שלו, אבל. עכשיו תדיר. חנציס, נבלה, יפה מאוד על ידי פורסיה. בואי אגון גם לשומר את הכדור, שוב. עמית מאיר. כל התמאז על ידי שכנפה, הוא לא היה. ככה עושים לחץ אתה לשופט, אתה יודע. בואי, כבר הייתה פחות טובה. ראינו את דוגה מגיע לזה עמית מאיר האם יש נבדל? לא זהו, השופט משאיר את ה... ניסיון ההורדה היה פחות טוב של שביט מזל עמית מאיר מסירות עם ליידר But if you got a dream and a vision, put it in your mind that you gotta go out and get it. People try
try to stop you, but so hard in the beginning. But you said that you were winning, so keep going, ain't no quitting. At this moment in time, I'm not just spitting lyrics. I'm giving you the words that put me in this position. Some people hear and some people listen. You wanna be the best, if you gotta learn the difference. I want it all before I'm gone, keep on grinding till the morning, if you're sleeping on me, keep on snoring, I want it all before I'm gone. למעשרי, מסתובב. שחקן הגנה טוב, אז כדור אצל רמת השרון. מה הוא עושה? בום, כדור ארוך. של מפניות. שבסוף מגיע לאייזן, הצידה, עובדיה. איזה כדור ש... אבל בסוף. קצב, אז הוא אומר להם, יש עוד הרבה זמן, יש עוד 40 דקות בערך. הוכחה, הוכחה, הוא אומר. אל האמצע, לגזיר, הבועל לוקח בה. עמית מאיר, עם המסירה לסניור. הוא מגיע כמובן, מי? ועבור. ברק, ובקופן, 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 וב